ששון מעשן סיגריה בבית ספר, למה הוא עצוב? אלינור שומעת זוהר בבית כנסת ומתחילה לעוף, ושלום מסוכסך עם חצי מהעדר, רוצה לריב עם העולם. רוקי התחזק עבר לגור בבני ברק, באושרת שנעלם. וזה גן חיות, רק אומר אדם, אנחנו דור אחרון, שניה מסוף העולם. אני זוכרת ששלמה המלך אמר, אתמול היה טוב ויהיה גם מחר, ורק חיים של עידות עם יותר מחנן. אני שורפת הכל, אני עושה בלגן. אתה אומר שאף פעם זה לא מאוחר לבנות איתך בית לפני שנגמר.